יממה דרמטית. בעקבות חיסולו של אסמאעיל הנייה, ראש הלשכה המדינית של חמאס הלילה בטהרן, ראש הממשלה יכנס את הקבינט אחר הצהריים בקריה. באיראן, המנהיג העליון חמינאי כינס ישיבת חירום. החות'ים מאיימים במתקפה מתואמת. נשיא טורקיה ארדואן גינה את המתקפה. המרחב האווירי בצפון המדינה נסגר. בפיקוד העורף מבהירים, אין שינוי בהוראות לתושבים בעקבות חיסול בכיר חיזבאללה הלילה, חאג' מוחסן בבירות. ובעיצומה של פגרת הקיץ, דיון סוער על חוק הגיוס שיעלה היום לדיון נוסף בוועדת החוץ והביטחון. מיד הפרטים. שלום לכם, היום ה-299 למלחמה, אנחנו עם הזירה המרכזית, יום רביעי, שלום לפרט אביבי. שלום צהר. שלום ליובל קרני, מיד נהיה איתכם עם כל העדכונים מהזירה הפוליטית והמדינית ליום הזה. נדבר איתכם גם על חוק הגיוס שחזר היום לדיונים בוועדת החוץ והביטחון, אבל אנחנו רוצים לפתוח כמובן עם העדכונים הביטחוניים אחרי אחת היממות הדרמטיות שידעה מדינת ישראל, ובוודאי במלחמה האחרונה. שלום, אמיר בר שלום, הפרשן לעניין הביטחון של גלי צהל. שלום, תורם טובים. אז אנחנו באמת, זה שני חיסולים, אולי החיסולים הכי משמעותיים מאז תחילת המלחמה, והם קורים בטווח מצומצם של שעות. ובשני מקומות מרוחקים על הגלובוס, שישראל, בוא נגיד כך, אם אכן ישראל עומדת מאחורי החיסול בטהרן, ישראל מוכיחה גם, בוא נגיד, יכולת מבצעית מרשימה, ואולי יותר מכך, יכולת מודיעינית עד כדי חדירה לפרטי פרטים, קומה, חדר, ואפילו יש מי שיגידו שהמידע היה כל כך מדויק, כלומר שאותן דמויות מגיעות ונמצאות במרחב הזה, לפחות בעניין של חיסול הנייה, מדובר באזור לא מדובר במרכז העיר, לא מדובר במלון, מדובר בדירת שרד של השלטונות האיראנים, שבה הם היו מאחסנים אורחים שמגיעים לטהרן, כך שאין ספק שמהבחינה הזאת, אם מחברים את שתי הנקודות, ואם אכן ישראל היא זו שחיסלה את הנייה, וצריך לומר, ישראל בעניין של הנייה שותקת, בעניין של שוקור, הודיע מיד, זה אנחנו, כך שבהחלט, הייתי אומר כך, ישראל ביממה הזאת אולי מחזירה לעצמה את יכולת ההרתעה בכל מה שקשור לפעולות נקודתיות כאלה, אבל היא בהחלט, בהחלט, בהחלט נמצאת כאן מול, הייתי אומר, סכנה לא פחות מכך של תגובה אזורית, אני לא אומר מלחמה אזורית. אז בוא ננסה רגע לפצח את זה, כי אנחנו בינתיים יש שקט. חוץ מהצרות, גם מצד חיזבאללה, גם מצד איראן, גם להם יש מה להפסיד בסיבוב הזה. נכון, אבל זה, אם תזכרי, זה אותו, אלה פחות או יותר אותם עקרונות ומשפטים שאמרנו אחרי החיסול של מעדבי בדמשק, אותו גנרל איראני, שבעקבות החיסול הזה הגיעה המתקפה של 14 באפריל. אני חושב שמה שאנחנו רואים עכשיו, אם נצורך העניין, החיסול של, לא היה את החיסול של, של הנייה, הייתי אומר שהאיראנים, שהם למעשה הציר, אני חושב שהתגובה שתיגזר, היא תהיה קודם כל, זאת אומרת, הייתי אומר כך, לאיראן יהיה בה חלק גדול מאוד בתכנון, באישור, בעומק ובתזמון. אז אם לצורך העניין, היינו מדברים רק על החיסול של שוקור, הייתי אומר לך שהעניין האיראני יהיה כן להגיד, אבל מתחת, הייתי אומר, לסף מלחמה, והייתי אומר אולי אפילו שאיראן הייתה יכולה להיות באיזשהו מקום גורם מרסן. אבל הצירוף הזה של חיסול, חיסול מהדהד כל כך בבירות, וחיסול מביך כל כך בלב ליבה של טהרן, אני חושב שבעניין הזה זה דחק את האיראנים אולי עוד יותר לפינה, ואנחנו רואים את זה בהצהרות שלהם, אנחנו רואים את זה בהצהרה האחרונה. אין ספק, אמיר, רציתי לשאול אותך, מהמקום שלך ככתב צבאי, הרי דיברו על תגובה ותגובה חריגה, לא משהו כפי שהכרנו, חשבת על הכיוונים האלה, או יותר, אתה יודע, כולנו אולי דמיינו איזה מתקפה של מטוסים על הדחיה, משהו אלים מאוד? זה יהיה לא צנוע אם אני אחמיא לעצמי. זה המקום.
לא, אבל אני אגיד לך מה, אני אמרתי מיד שברגע שהקבינט הסמיך את ראש הממשלה ושר הביטחון בלבד לתגובה, היה לי ברור שמדובר כאן במטרה שהיא מטרת איכות, עם מודיעין מתפרץ, כלומר מודיעין שיגיע דקות קודם לכן או שעות קודם לכן, וההחלטה לגבי הביצוע חייבת להיות החלטה מהירה ולא כינוס קבינט. ולכן כשאני חיברתי את כל הסימנים האלה, אני הערכתי שמדובר באיש ולא במטרת הבנתי. השאלה. הבנתי. ועכשיו השאלה הבאה, האם ישראל יכולה להסתפק בתגובה הזאת ולא להמשיך עם עוד איזה, אתה יודע, אקטים שהם אולי גם יבשתיים וגם, כי בסוף צריך לסיים את הסיפור הזה, להחזיר אוכלוסייה. מזל, העובדה שישראל דקות אחרי התקיפה אמרה שזה אנחנו, זה בדיוק הסימן המובהק ביותר לכך שישראל רוצה לסגור את זה כאן. אמרה, תקפנו בדחיה את מי שאחראי על רצח הילדים, מה שלא נאמר, אבל מובן לשני הצדדים, שמבחינת ישראל אנחנו נעצור כאן. ואיך אפשר לדעתך להחזיר עשרות אלפי אנשים לבתיהם באזור שהוא, אתה יודע, אזור מלחמה? זאת אומרת, צריך לסגור איזה סגירה מדינית, איזה הסכם, איזה הסדרה. ברור שמה שיחזיר זה יהיה אך ורק הסדרה מדינית. אבל אנחנו עכשיו נמצאים לדעתי, הייתי אומר בנקודה אחרת. אנחנו קודם כל צריכים לראות איך אנחנו עוברים את הימים האלה שברור לנו שאנחנו עומדים בפני הסלמה. השאלה עד כמה הסלמה הזאת תהיה חמורה, והאם היא תהיה לצורך העניין, אני אגיד לזה כך. האם זה יהיה עד, לא יודעת, עד הקף של חדרה, או ש... כי יש לזה משמעויות. אני חושב ש ברגע שאיראן נכנסה לתמונה הלילה, יכול מאוד להיות שאנחנו נראה שוב את טבעת האש פועלת, אולי הפעם בעוצמה גדולה יותר. לתל אביב, לאזורים אולי מתקנים אסטרטגיים ואולי בסיסים. תראי, בסופו של דבר, המתקפה האחרונה של איראן כוונה אומנם נקודתית למטרות אסטרטגיות, אבל עכשיו נכנס כאן עוד מימד אחד, וזה איראן נפגעה בטהרן, חיזבאללה נפגע בביירות, יכול מאוד להיות שהסימטריה הזאת תרצה להיות מיושמת גם בתגובה. יכול מאוד להיות שהם ירצו לפגוע כן במרכזי הערים. ומה היכולת של ארצות הברית עכשיו אולי באיזה מגעים שהם מתחת לפני השטח מול איראן? להערכתי לא גבוהים, היכולת האמריקאית היחידה לנסות, והייתי אומר ככה, להוריד את סף המתיחות, ולשלוח לכאן, לשלוח כוחות לעזרת ישראל, להרתיע, כך שלצורך העניין, אם התקיפה תהיה כמו בליל 14 באפריל, קודם כל, להוריד עד כמה שאפשר את הפגיעה בישראל, ודבר שני, ויותר חשוב בעיניי, זה להרתיע. זה גם להרתיע את חיזבאללה, וגם להרתיע את איראן, וגם להרתיע את האזור כולו. וכשאתה מסתכל על טורקיה, על ההתבטאויות של ארדואן, לוקחים את זה ברצינות פה, או שזה רהב? שימי לב מה ארדואן אמר ביממה האחרונה, הוא רק כילל וגידף, הוא לא איים. האיום שהוא היה בשבוע שעבר. כן, נכון. לא, זה היה בשבוע שעבר, זה היה לפני החיסול של הנייה. זה היה כשהוא היה צריך, לצורך העניין, אגב, את יודעת למה הוא אמר את זה אז? זה היה יומיים אחרי שיוון קיבלה את ה-F-35 שלה, מבחינת ארדואן זו מכה גדולה מאוד. לכן הוא היה חייב פה להרגיז את נאטו, להרגיז את ארצות הברית. הוא חיפש את המטרה ופגע בישראל. אבל שימי לב מה הוא אמר היום. היום הוא אך ורק גינה את ישראל. הוא לא חזר על היום. אז לפני שאנחנו נפרדים, מילה על מה זה עושה לעסקת חטופים, כי אנחנו שומעים באמת את המשפחות מאוד מודאגות בבוקר הזה. נכון, ושוב, אני חושב שבהחלט צריך לחשוב על העניין הזה. אבל כשחיסלנו את דף, אמנם לא קיבלנו עדיין את האינדיקציה הסופית, אבל כשחיסלנו את דף, חמאס לא קם ועזב את שולחן הדיונים. עכשיו, אם אני, בואי נגיד ככה, דף הרבה יותר קרוב לסינואר מאשר אני. אין ספק שזה, הייתי אומר כך, זה נקודה שבהחלט צריך להסתכל עליה, להביט אליה, להיות רגישים, ואת יודעת מה? אולי אפילו ישראל חייבת בעניין הזה ללחוץ כדי... שוב, לשמר את המגעים, ולא רק כדי שהדלת לא תתערב. כן, בואו נקווה שהדברים האלה נעשים. אמיר בר שלום, הפרשן לענייני ביטחון של גלי צהל, תודה רבה. תודה.
תודה. ועכשיו נאמר שלום לחברת הכנסת מיכל וולדיגר, הציונות הדתית. צהריים טובים. אז קמת לבוקר של מה? של גאווה ודאגה ו... עם דמעה בעין ועם עם לב שמח. את יודעת, אנחנו חיים במציאות כל כך מורכבת. הייתי בצפון אתמול, בגליל, שוב גם במג'ל סאמס. את רואה את הכאב שקיים ונוצר במיטות שני. יש... באמת, סוג של גאווה שכן הצלחנו, אבל זה בעיניי מעט, כלומר, אני מקווה מאוד שזוהי רק ההתחלה, מה שנקרא. מה צריך להיות ההמשך? אני חושבת שמלחמה בצפון כבר קיימת. זה לא שאנחנו לא רוצים לפתוח שתי חזיתות. לא, מלחמה בצפון, בעולם שאנחנו נמצאים בו, של היכולות, אז מלחמה בצפון זה אומר מלחמה בתל אביב, בבאר שבע, זה כל הארץ. תראי. אני חוזרת ואומרת, ואמרתי את זה לדעתי כמה וכמה פעמים. לא שמלחמה בצפון, אנחנו, זה לא דבר אנחנו לא חיים בשוויץ ולא בדנמרק, אנחנו חיים במזרח התיכון. לצערי הרב, כנראה נצטרך עוד הרבה שנים לחיות על חרבנו. אין מה לעשות, בסדר? אני חושבת שההפך, ככל שאנחנו נהיה יותר, נראה לכולם, לכל השכנים שלנו, שאנחנו חזקים ואנחנו לא מוכנים לקבל בשום צורה, לא רק כשנטבחים לנו 12 ילדים וזוג פה וילד שם, אלא עצם העזה להטיל ולזרוק עלינו את הקדבמים ואת הטילים האלה, הם יקבלו מכה אחת אפיים, ואז הם לא יעזו לעשות, כן. מה, להחזיר את ההרתעה. באירוע הזה, קודם דיברנו על כך, ציינו שגם בן גביר וגם סמוטריץ' ממנעו בהצבעה על הסמכת ראש הממשלה ושר הביטחון, להוציא לפועל את בסופו של דבר את החיסולים האלה. אנחנו מדברים על הצבעה... לא, אנחנו מדברים על עכשיו, לא, על הצבעה לא. עכשיו. היום באירוע אתמול? באירוע הזה, כן. אז אני לא יודעת, את יודעת, אני עסוקה בעשייה, אני פחות מתעדכנת על כל אמירה כזו או אחרת, אבל אין ספק, כלומר, הם לא נחשדים בכאלה שהם רק מבקשים לא לעשות פעולות ולא להגיב, אז אני לא יודעת למה הם הצביעו אותי, צריכי להזמין אותם, אבל אני... אני אגיד לך, אולי אפשר להשערה? יכול להיות שבמהלך ישיבת הקבינט, גם ראש הממשלה, גם שר הביטחון חששו, גם מבן גביר, גם מסמוטריץ' מענייני הדלפות. אולי לא רק מהם, הקבינט ששנה. כן, נכון, ואז הם החליטו שהם לא ייתנו פרטים לחברי הקבינט. אני חייבת לומר לך... והם ישמעו על זה בתקשורת, כמו שאנחנו שמענו על זה בתקשורת. קודם כל, אני לא יכולה לדבר בשם אחרים, אני יכולה לדבר בשם שר האוצר, מעולם לא הדליף. את לא יודעת. אני אומרת לך בצורה חד משמעית, בסדר? בלי... לא, בסדר. אין לי, כאילו, בוא. הם הגיבו, אגב. זה לא אירוע, אבל אני לא יודעת, אתה יכול... אתה יכול... בן גביר הגיב אתמול, אגב. אבל כי אסור להם להגיב. כן, בן גביר הגיב אתמול, אבל היום כבר... אני יכולה לומר שבצלאל, אני מניחה ששוב גם בן גביר, הם אנשים שמדינת ישראל חשובה להם, וביטחון מדינת ישראל יקר להם, והם לא יעשו שום דבר כדי לסכן את מדינת ישראל, אבל למה הם הצביעו כך או אחרת, תצטרכי לשאול אותם, אני לא פרשנית לענייני בצלאל או איתמר. גם היום אני ראיתי מסתובבות פה משפחות חטופים, פגשת חלק מהם, חלק את ודאי... אני הייתי היום בבוקר בפתח תקווה בשדולה של הגיל הרך, היה שם גם בן משפחה של חטופים, אני פוגשת אותם כל הזמן, אני בשיח איתם. אז הם ביום מאוד קשה. כן, תקשיבי, בואי, הם כל יום אצלם, זה גיהנום. כל יום ויום ויום. תראי, ואולי זה מקרב עסקה. אנחנו הרי לא יודעים, הרי לנתח את השטן הזה, שהוא בלתי ניתן לצפייה במובן הזה של מה הוא יעשה, אנחנו לא, אני מאמינה שכן, השכנים האויבים שלנו, אלה שרוצים לחסל אותנו, מבינים רק כוח. הם לא מבינים שום דבר אחר. כל רגע שאנחנו מתכופפים מבחינתם זה, הנה, אז בואו נשיג עוד יותר. אומרת בעצם, ולכן אני לא יכולה להאמר. אם עכשיו היית יושבת מול משפחה של חטופים, היית אומרת להם, זה מקרב את העסקה? מה, בואי, מה, אני עכשיו, אני נביא, את יודעת, אין נביא בעירוב. מה את אומרת להם? אני יכולה לומר להם, או שאני אומרת כל הזמן, שאני איתם. ואנחנו רוצים אותם פה, ואנחנו נעשה את הכל כדי שהם יחזרו לפה. יש לנו עוד מישהו מהצד השני שפשוט כל כן, הזמן רוצה לגרום... חלק מהם לפחות, מהן, מהמשפחות, מפנות אצבע מאשימה כלפי נתניהו, כמי שמטרפד עסקה. את האצבע המאשימה היחידה יש להצביע על... לא היחידה, יש לנו את איראן, יש לנו את חיזבאללה, יש לנו את חמאס. הם, אליהם צריך להצביע, ורק עליהם. כל מי שפועל... בזירה הפוליטית, המדינית, אני מאמינה באמת ובתמים שעושה את זה, כדי שנוכל להחזיר אותם כמה שיותר מהר, ונשמור על ביטחון מדינת ישראל.
טוב או לא טוב, נכון או לא נכון, אפשר להתווכח, אבל אין פה שום כוונה לטרפד ולהרוס, אלא כן לקדם ולבנות ולהביא אותם הביתה כמה שיותר מהר. תגידי, את יכולה לשער מה האופק של הקואליציה הזאת? יצאתם לפגרה כולכם ב... אני בדיוק חצי חייכתי, חצי בכיתי עם בעלי על היציאה לפגרה. הוא עוד יותר, אם הוא לא ראה אותי בכנס, הוא עוד יותר לא ראה אותי בפגרה. אני, מתי יצאנו? תזכירי לי. יום ראשון. כי אני כל היום בכנסת. אולי את, אבל... אני כל היום עובדת. עוד יותר... תגיד לנו מה המצב שלנו. הוועדות כל הזמן מתקיימות, אבל גם, שוב, היה לי היום שדולה מחוץ לכנסת. כלומר, העבודה היא לא רק בבניין פה, אלא נעשית בשטח. אתמול הייתי כל היום בגליל, בכנס שנעשה באקו, כנס מדהים, יחד עם עוד חברי כנסת, יחד עם השר וסרלוף. אנחנו עובדים כל הזמן. אני אגיד לך משהו בהקשר הזה. ברור שעדיין מתקיימים דיונים, אנחנו גם עוד מעט נדווח על אחד מהם שיתקיים היום, אבל בסופו של דבר צריך להגיד, קודם כל, מבחינת ההגבלה על הדיונים, יש הגבלה על דיוני פיקוח, וצריך להגיד את זה בכל. ומצוין שכך, אני רוצה רגע להסביר לך, אפרת, אני רוצה לעשות ביקורים. אז תגידו שיש פגרה, יש הגבלה. פשוט כל פעם, ולא רק את, חברי כנסת מגיעים, אומרים, אין פגרה, אין פגרה. זה לא נכון, יש הגבלות. אין, לא, תקשיבי. תגדירי, שנייה, תגדירי פגרה. כן. יש לנו מינוח שאומרים, פגרה זה חופשה. הנקודה היא פה שזה, על זה אני מתרעמת. אני לא בחופש, הלוואי, ואני אצלח חצי שעה של חופש. הפגרה נועדה בין היתר, א', לעובדי המשכן, אבל ב', גם לנו, ללכת ולפעול בגליל, בנגב, בגולן, לצאת, לברר, לשבת, לדבר עם אנשי מקצוע. לא, זה בסדר גמור. אז עושים את זה כל הזמן, עובדים. שאומרים, פגרה לא בהכרח אומרים שכולם עכשיו טסו לחול, את זה אחר כך יעשו את המעקבים אחרי מי שצריך. אבל אני אומרת שבסופו של דבר... יש לנו עבודה גם לחול, אגב, לא שאני... אין בעיה, אני אומרת שבסופו של דבר במליאה אין את כל הכלים הפרלמנטריים, אין לך שאילתות, אין לך הצעות לסדר. אבל זמן, אני רוצה לעבור לנושא אחרת, חברה בוועדת האתיקה. הוגשה נגד חבר הכנסת צבי סוכות תלונה בנושא הפריצה לבסיס. אני עוד לא קיבלתי, חוץ מלשמוע על זה. כאילו, ואם תקבלי. לא, לא, יש לנו, ברוך השם, לא מעט קובלנות שאנחנו צריכים לטפל בהן. אפרופו פגרה, יש לנו כבר חצי מהפגרה ימים צבועים. ומה דעתך לדון. על מה שהוא עשה? תראי, שמעתי מישהו אומר שלא לא נכנסים למשחק באמצע המשחק. כלומר, אם מחליטים שחברי כנסת לא יכולים לעשות א', ב', ג', ד', א', מחליטים. אם מחליטים שאי אפשר ללכת באמצע איילון ולהדליק שריפות ולהדליק מדורות, ואי אפשר לקרוא לסרבנות קולקטיבית, ואי אפשר להתעמת עם שוטרים, ואי אפשר לזרוק לפידים... חברת הכנסת וולדיגר, גם... לא, בסדר, אנחנו בסדר, דיברנו בואי, על זה הרבה והזכרנו אבל... את הכל, אבל שנייה. כן. אפשר להגיד, ואמרתם את זה, שזה לא בסדר וזה חצייה של קו, ואפשר להגיד גם על צבי סוכות, שישב פה אתמול חבר הכנסת אוהד טל מהמפלגה שלך ויצא נגד זה. יצא, הוא אמר שזה לא תקין. אני שוב חוזרת ואומרת, ראית אותי פעם מתנהגת כך? שנייה. אני חושבת שחברי כנסת, שנייה. אבל אם את מדברת על נעמה לזימי ועל אחרים, את יכולה לדבר גם על צביק סוכות. זה שהוא חבר המפלגה שלך. מה זה על זה האישו? כלומר, אני אומרת, אכן, יש כאן כללים, שבכללים, כמו החסינות המהותית, בעצם מותר לחבר כנסת להיכנס לכל מקום כדי למנוע עוולות. בסדר, 100%, לכן אני מסבירה, כמו שכעסתי, אני בהחלט חושבת שללכת ולהתעמת עם חיילים. זה לא האירוע, זה פשוט לא האירוע, אנחנו לא נעשות את זה. זאת אומרת, זה היה מיותר, אבל... לא היה צריך לעשות כן, את זה. כן, כמו שאני חושבת, שאחרים לא היו צריכים לעשות כמו שהם עושים. בסדר, אבל עכשיו אנחנו מדברים על זה. אני בהחלט, אתה שואלת אותי אישית, אני לא עושה את זה, ואני לא חושבת שצריך לעשות את זה. האם זה עולה לכדי עבירה אתית? אנחנו נשב על זה בכובד ראש ונדון בזה. Okay. האם זה עולה כדי הסרת חסינות מהותית? אני לא בטוחה, בסדר? אבל צריך לשבת, אז... זה לא תשובה בשלוף. Yeah. אני בהחלט מקווה. ואני יכולה לפנות פה לכל חברי הכנסת, כולל אל עצמי, כשאנחנו נשב בוועדת אתיקה, לקבוע כללים מאוד ברורים, מה מותר ומה אסור. אגב, את במקרה כזה, את פוסלת את עצמך במקרה כזה? שוב, אם קובעים... לא, במקרה שמגיע תלונה נגד חבר סיעתך, את חושבת שנכון... לא, אנחנו מוצאים את הפוליטיקה. בוועדת האתיקה, אנחנו מוצאים את הפוליטיקה. מה זה פוליטיקה? את המובן של אתה בקואליציה, אני באופוזיציה, זה לא נמצא שם בכלל. זה תפקידנו רגע לומר מה הם כללי האתיקה של, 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 של חברי הכנסת, טוב. ובסך הכל אנחנו נציגי אנחנו ציבור, רק, נגיד, ואם, נציג, ואם הציבור רואה ש... מישהו מתנהג בצורה לא טובה, בעינינו זה פסול. יש okay. דיווחים עכשיו על פיצוץ בדמשק, אני מניחה שתכף יהיו עוד עדכונים, שאלה האחרונה, את עוקבת מן הסתם אחרי גם האירועים בשדה תימן, וגם האירוע המשפטי סביב זה, יש היום... נכון, היום שמונה חיילים, חיילי מילואים שהם עצורים. מזל, אני הזדעזעתי, אני חייבת לומר לכולכם פה, אני הזדעזעתי ברגע ש...
קיבל אימות, קיבלה אימות, מה שאמר, העובדה שאמרה, שאמר בצלאל, שבעצם הצבא פנה איזה מחבלים, לסתנים האלה, וביקש לשאול האם מישהו סבל מי ככה וככה. תגידי שהזדעזעת מהחשדות. הזדעזעתי מהחשדות. לא, רגע, הזדעזעתי מעצם הזה שמחטטים, כאילו מבקשים מחבלים מהסתנים, מהמפלצות האלו, בואו תמציאו לנו תירוץ, ותגידו, זאת הזיה שאין כמותה. מעשים לכאורה שנעשו, לא הזדעזעת? תראי, אני לא מכירה את האירוע, אני בוודאי שהזדעזעתי, אני לא מאמינה שזה, את יודעת מה, אני לא מאמינה שזה קרה. אני לא מאמינה, בעיניי, אני יכולה לקטח כמה וכמה אפשרויות, איך קרה, מה למשל, איך בודקים אותם? את יודעת שיש בדיקות שהצבא בהחלט בודק את אותם מחבלים, כדי לראות אם הם לא יחביאו כל מיני דברים בתוך, ראינו את זה גם ב-7 באוקטובר, שהכניסו רימונים לתוך גופות ולתוך אנשים חיים או מתים. הכל יכול לקרות, ולכן עושים גם בדיקות כאלה. פולשניות. פולשניות, או אני לא אגב, הערה אחת. ולכן זה יכול לקרות מזה, וזה גם יכול לקרות ממחבל נוח'בה אחר שהחליט לה. אגב, חברת הכנסת גולדיגר, הערה אחת, אני גם חושב שהחקירה הזאת היא טובה, כדי לא לתת שום הזדמנות לאף אדם נבזה מחוץ לגבולות ישראל, לבוא ולהגיד, רגע, הם עונסים, הנוח'בה אנסו ופשעו ורצחו, תראו גם הישראלים עושים את זה. זה בדיוק יציב אותנו בעמדה אחרת מול השטן הזה, שאני מסכים איתך שהם בני מוות. אני רוצה רגע להגיד לך משהו, אבל אני לא יצאתי נגד החקירה. חקירה לחקור, הפך, אני חושבת שצריך לחקור כל אדם, כל אזרח, בוודאי חייל, בוודאי חייל מילואים, כל אחד, אם הוא חשוד במשהו. אני יצאתי נגד איך עשו את זה. אני, שאני האמונה, לפחות באתי עם הדגל של חוסן ובריאות נפשית ומניעת טראומה, להיכנס בצורה שהם נכנסו, אותם חוקרי מצח, עם רעולי פנים. טוב, זה לקחו אחריות. מה לקחו אחרי? הצבא, לקחת חיות, אמרת היינו, זה שיקול דעת לא נכון. אם זה היה בצורה, זה גם אגב פוגע לדעתי בחקירה, כי אם אתה בא בצורה כזאת, אם יש כאלה שאולי יכולים לשבש עליכם משפט, הם יעשו את זה. ככה תעשה, תיכנס, תיקח אותו לחקירה בתוך הבסיס. אפשר לטפל בזה, ככה לטפל באנשי מילואים שאנחנו חייבים להם את חייהם, את חיינו. ובעיניי, זה האירוע. כלומר, זה התחיל, הבלגן הזה התחיל לא בגלל שהשימו אותם בצורה כזו או אחרת, אלא באיך התייחסו אליהם, כאילו הם אחרוני הפושעים, עם רעולי פנים, שאני לא רוצה לחשוב איזה טראומה זה עשה לכל יתר החיילים. טוב, לפחות באמת הובעת צער כלשהו על האופן שבו הדברים האלה נעשו. חברת הכנסת מיכל וולדיגר, הציונות הדתית, תודה רבה. עליכם. אנחנו חוזרים לתגובות, וכאמור, ראש הממשלה אסר על השרים להתייחס לחיסול הזה, של אני הכיסרי לא לקחה אחריות עליו. ממתי את מכירה פוליטיקאים שיכולים לעמוד בפני יצר הפרסום? מי ומי, מי עמד ומי לא עמד? היו שלושה סוררים. אוקיי, שני שרים, עמיחי אליהו מעוצמה יהודית, שלמה קרעי מהליכוד, סליחה, שלושה שרים, ועמיחי שיקלי. תראי, בוא נהיה אגונים, הם לא טענו שישראל לקחה אחריות ולא יחסו את החיסול הזה לישראל, אבל מטבע הדברים כשמצייצים משהו כמו הנה, אנחנו רואים עכשיו את קרי, כן יעבדו כל אויביך, השם, וכולי וכולי. אגב, ראינו גם את השר אליהו, עמיחי אליהו, בציוץ דומה, כן. וגם את עמיחי שיקלי באנגלית, אגב, כדי להגיד לעולם כולו, הנה, אנחנו רואים את זה, careful what you wish for. Okay, נכון? כן. כן. אז בקיצור, גם הרמיזות, צריך לומר שמהשלושה אלה היחיד שמחק זה שלמה קרי. ראש המלל ומזכיר הממשלה הוציאו הודעות כבר אתמול לכל שר הממשלה לא להתבטא בנושא הזה. אנחנו יודעים שישראל לקחה אחריות על האירוע בבירות, באירוב הדחיה. ישראל שותקת לגמרי, שומרת על שתיקה. ויובל, היום ב-4, ישיבת קבינט מדיני. מן הסתם, כן. לקראת הבאות, הם בעצם, הזכרתם את זה קודם, הם לא ידעו מה על הפרק. יכולו אולי לשער. אבל הם לא ידעו על... כל חברי הקבינט, לא חברי ממשלה, לא חברי הקבינט, לא ידעו בכלל על האירוע הזה. שוב, הם ידעו בדיוק כמונו כשזה פורסם אתמול. הם נתנו את ההסמכה, כן. כי לפי חוק הם חייבים, כי אירוע כזה יכול בעצם להתחיל מלחמה. נכון, אבל צריך גם להבין שכרגע ישיבת הקבינט עוסקת באמת יותר בדרכי התגובה של המשולש הזה, איראן, חיזבאללה ואולי גם החות'ים. אנחנו יודעים שלכל אחד יש להם את החשבון הפתוח שלהם בעניין הזה, יותר לדעתי איך להיערך, איך להתכונן, וכמובן לנסות לתת איזה שהם תסריטים, אם וכאשר מגיבים ואיך מגיבים, איך ישראל כן, תענה על זה. ואפרת ושר הביטחון כן מגיב. כן, אז שר הביטחון כן מגיב על החיסול בבירות, אגב הוא לא מתייחס לחיסול של אסמאעיל הנייה, אז במקרה הזה נתניהו יכול להיות מרוצה עם שר הביטחון שלו, הוא מגיע ללוחם... הוא אף פעם לא יהיה מרוצה עם שר הביטחון שלו. הוא מגיע ללוחם
של מערך הגנה אווירית בסוללת חץ, ושם הוא בעצם מדבר על המבצע, שהמבצע מתוחם ואיכותי, וגם על האפשרות וההיערכות למלחמה. בואי נראה. הביצוע הלילה בביירות היה ממוקד, איכותי ומתוחם. אנחנו לא רוצים מלחמה, אבל אנחנו נערכים לכל האפשרויות, ובתוך זה אתם צריכים להיערך כפי שצריך, ואנחנו נעשה את העבודה שלנו בכל הדרגים שמעליכם. טוב, אז אלה פחות או יותר התגובות, והזכרנו קודם מי שעוקב בדאגה ובטלטלה אחר האירועים האלה, אלה משפחות החטופים. נכון. והן מוציאות תגובה. כן, המטה. חטופים מוציאות תגובה, אנחנו עכשיו נראה את זה על המסך. ובסופו של דבר צריך לומר, יש חשש מאוד גדול בהקשר הזה של משפחות החטופים. אין כמובן איזושהי ביקורת על החיסול, כמו יותר החשש של מה יהיה עכשיו בנוגע לעסקה. ואנחנו יכולים לראות את המסך. כן, רואים את הטקסט על המסך, כן. כן, מתי המשפחות החטופים מחזק את צהל על הסיכולים הממוקדים והחשובים. אנחנו גם רואים שהוא אומר, לאחר מכן המפרסמים, שמתי המשפחות מצפה ממשלת ישראל לנצל בדחיפות את ההישג הצהלי הזה, להצהיר שפניה לעסקה ולהביא סוף סוף למימוש עסקת נתניהו במתווה שיזם נתניהו ואושר על ידי הנשיא ביידן. אז אלו הם כן, הדברים. כן, אלה הדברים, ובאמת אנחנו באולי כמה יממות דרמטיות לקראת... דריכות. גם דריכות וגם חוסר ודאות. המתנה, תקופת, אתה מזכיר את תקופת ההמתנה. ממתין, והזכרנו כן. קודם, אין הנחיות יוצאות דופן מבחינת פיקוד העורף. כרגע אנחנו מתקיימים בסוג של כן. שגרה מתוחה. אפרופו שגרה, רק הערה, כן. הערה אחת קטנה, היו בבוקר, במהלך הבוקר והצהריים, הרבה מאוד ידיעות פייק, על ביטול של לא מעט טיסות בשדה התעופה נתב"ג מהרבה מאוד מדינות. מי עושה את זה? למה? אני ראיתי את זה, ואני ראיתי את הידיעות האלה בקבוצות וואטסאפ דווקא של הליכוד, זה מאוד הפתיע אותי. ידיעות שנראות אותנטיות לגמרי. אתה פחות קבוצות וואטסאפ של הליכוד. לא, אז לא, בתום לב, אני לא חושב שמישהו רצה לעשות את זה במכוון, אבל בדקתי את זה, ואחר כך גם יצאה הודעה רשמית שמדובר בפייק, אז קחו בחשבון שרגע הפעילות. כן, למה אנשים מוצאים כאלה דברים? כי יש חברות תעופה. יש גם דילמה בינינו. לא, יש חברות תעופה שהודיעו על... לא. כן. לא, לא, היו אוסטריאן ולופטנזה, אבל כרגע ממשיכות. כן, הם עצרו ליומיים. שתי חברות שהיחידות עוד לפני האירוע הזה. נכון. וצריך לומר... בקיצור, תעקבו אחרי גורמים רשמיים. כמה שפחות הודעות וואטסאפ מוזרות. ועכשיו נדבר על מה שהיה בוועדת חוץ וביטחון היום, חוק הגיוס. עכשיו, לפני, בגלל שזה זה, זה, זה תהליך כזה שאני גם הלכתי לאיבוד, איפה זה עומד? נכון, אז קודם כל שאלה טובה. אנחנו מדברים עכשיו על דיונים שלכאורה מתעסקים בסעיפים האופרטיביים של החוק. עד כמה יש שם התקדמות, עדיין לא ניכרת איזושהי התקדמות משמעותית. כן, אני אגיד שהדיונים האלה טובים בגלל שנציגים של משרדי הממשלה וצהל מגיעים ונותנים עדכונים שוטפים. מה נגיד היום היה? אז היום למשל, צהל סיפר שכרגע הוא לא פועל בשביל לגייס בני ישיבות שהם בגילאי 17-18, כמו בכל מגזר אחר למשל, לתדהמת חברי הכנסת לפחות מהאופוזיציה, ושהוא מתכנן להתרכז רק ב-3,000 בני הישיבות, הצווים שהם שלחו ותו לא. יוסי פוקס, מזכיר הממשלה, גם מתייחס לנושא הזה, הסביר גם למה. בואי נשמע את הדברים שלו. בג"ץ קבע שכל הנוגע לאופן אכיפת הוראות חוק שירות הביטחון וכפי הגיוס זה לא מסגרת של העתירה. הפעלת סמכות זו בפעולות לגיבוש תוכניות לגיוס מדורג בני הישיבות היא על רשויות הצבא לפעול בהתאם לכללי המשפט המנהלי. הסמכות היא של צהל לקבוע כמה צווים הוא מוציא, למי הוא מוציא את הצווים. קודם כל בג"ץ קבע שיקול דעת והסמכות היא של צהל. מי שחושב שצהל פועל לא בשיקול דעת, יש מוסד שנקרא בית משפט העליון, יתכבד ויגיש עתירה. לא, לא. אז הנה יוסי פוקס בעצם אומר בקולו, בג"ץ אפשר את שיקול הדעת לצהל, ולמי שיש בעיה עם הדבר הזה שיפנה שוב לבג"ץ. זה הדברים. כרגע זה... ומה בעצם, הלאה, יש להם דדליין, יש להם דדליין משפטי? אין להם דדליין. אנחנו רואים בסוף את הדיונים שהם לא... את לא רואה דיונים רציפים, שממש קדחתנים, שמתנהלים יום אחר יום. אנחנו רואים את זה אחת לשבוע, פעמיים בשבוע. כן נגיד שכן נראה שיש איזושהי כוונה, לפחות מצד יושב הראש יולי אדלשטיין,
לקדם ככל האפשר את החוק הזה, אבל בסוף, אם את צופה בדיונים ממש, את רואה עדיין את אותם ויכוחים, את אותם עימותים, אין איזושהי התקדמות כרגע. בוא נגיד שאין דדליין, אבל יש איזשהו תיחום של זמן, ולפי מה שאני מבין, הוא עד סוף חודש אוגוסט, לא רוצים להאריך את זה לספטמבר, ולא לתוך החגים, בוודאי שלא. צריך גם לומר, מאחר ומדובר בהצעת חוק ממשלתית, אפשר להביא גם את החוק הזה במהלך הפגרה להצבעה בקריאה שנייה ושלישית. זה התוכנית כרגע. עדיין צריך לומר, אין רוב. שמענו גם היום את דן אילוז מהליכוד ואחרים שאומרים... אין רוב בגלל המורדים לכאורה בליכוד. בדיוק. בוא נראה כשיגיע רגע. נכון, גם בגלל הסיעות החרדיות שלא כל כך מגיעות להסכמה. גם להם יש בעיה מאוד גדולה להצביע על החוק הזה. נכון, אבל האלטרנטיבות שלהם קשות לא פחות. אבל נמתין, יובל קרני, אפרת אביבי, תודה רבה. תודה. כעת נאמר שלום לחבר הכנסת עמית הלוי מהליכוד. שלום מזל. ובבוקר כזה, אחרי שני חיסולים דרמטיים, מוצלחים, אתה רגוע יותר, כי אתה בשבועות האחרונים מתחת ביקורת מאוד נוקבת על החזית הצפונית, ואמרת, עדיף לא להתחיל מלחמה, אנחנו לא מוכנים. אתה חבר ועדת החוץ והביטחון, אתה יודע אולי יותר. קודם כל התקבלתי פה בוואפלים ששמתם פה בערוץ הכנסת. זה לא בקלאווה. אני מניח שזה לכבוד הניקוי הזה מהאנשים הללו, ניקוי העולם, מהאנשים הללו, הם לא רואים להיות חלק מהחברה האנושית, הם הוציאו את עצמם מכלל החברה האנושית, בתפיסות הברבריות ובמסעות הרצח שהם מובילים במזרח התיכון ובכלל. לכן צריך לברך על זה, אבל צריך להעיר על זה הערה, וזה קשור לביקורת הנקרא לזה האסטרטגית, או על המבט האסטרטגי של מדינת ישראל. אסור שתמונת הניצחון תסתיר את הניצחון האמיתי. האירוע פה הוא לא אירוע פרסונלי. מאחורי הנייה, תאמיני לי, יש תור ארוך של מחליפים. לכן חשוב מאוד, מבורך מאוד, אפשר להרים על זה לחיים, ואני אומר שוב, יש לזה גם ערך אסטרטגי בהקשר הזה שכל תושב טהרן יודע שאנחנו יודעים להגיע למיטה בכל בית בטהרן. אתה ידעת שיש כאלה יכולות? יש בין, מדברים הרבה על הפער בין השבעה באוקטובר לבין הדבר הדמיוני. לפני השביעי לאוקטובר היה לנו מבצע, נדמה לי קראו לו חגורה שחורה, אני מדייק, ג'יהאד איסלאמי, גם שם הגענו למיטות בבתים, העובדה שאנחנו יכולים לעשות את זה גם בטהרן, היא בהחלט חידוש, אבל גם זה קרה בתגובה למטח הטילים. איראן קרה בעבר, טילים מדויקים הגיעו, זה הערך האסטרטגי של זה. מה לא ערך אסטרטגי? לא ערך אסטרטגי לומר, הרגנו אדם מסוים, אז טיפלנו אסטרטגית בבעיה, לא. יש ערך אסטרטגי בהרתעה, בזה שאנחנו מסוגלים להגיע לכל מיטה ולכל בית. אבל הדבר האמיתי שצריך להיות, זה להילחם ולשים על הכוונות את התשתיות, לא את הפרסונות. אז בואו רגע נסתכל הלאה. התשתיות, התשתית של חיזבאללה בלבנון. אז אנחנו מסוגלים, כי אתה אמרת בשבועות האחרונים גם כאן, עדיף לא להתחיל מלחמה בלבנון, כי אנחנו לא... אני עומד מאחורי זה, עדיף לא להתחיל מבצע קרקעי. אבל התחלנו משהו, אנחנו יכולים לגלגל את זה. בסדר גמור. יש דברים שלא תלויים בנו. שאלת, ככל שתלוי בנו, אמרתי את דעתי גם בוועדת חוץ וביטחון. עדיף לא להתחיל מבצע קרקעי שאם הוא יהיה דשדוש, כמו שאני מכנה את מה שקורה ברצועת עזה, ואני אומר את זה בכל הערכה והערצה, לכל מפקד, בכל תא שטח שמשיג הישגים טקטיים עצומים. זה בגלל צמרת הצבא? כן, כן, זה בגלל צמרת הצבא, שמעזה אפילו לומר היום שהיא מוכנה לוותר על פילדלפי, את שמעת דבר כזה, לוותר על פילדלפי, להסתמך על סנסורים, כי מה יקרה לילדי בערי? הילדים של אלו שנחטפו ונאנסו, מה יקרה להם בעוד כמה שנים? או שלא לומר בעוד כמה חודשים. מה יקרה להם אם נפקיר את פילדלפי שוב פעם למצרים ולסנסורים? אגב, אותם מערכות, כלומר, לסמוך על אחרים או לסמוך על אמצעים טכנולוגיים, זאת אומרת, זה בדיוק מה שקרה. אתה אומר, לכן... מתוך מה שאתה כן יודע, כי אתה יודע כן. ביחס אולי לאחרים יותר, אין על מי לסמוך כרגע במהלך כזה? אני חושב שמהלך... אמירה? אני אומר, קודם כל צריך להגיד, בוא נתחיל מהממשלה עוד לפני הצבא. צריך להגדיר יעד, מה היעד בלבנון? האם היעד הוא בלבנון השמדת היכולות? שאלת את נתניהו כן, פעם? כן, שאלתי כמה פעמים, לך? ואני אומר שוב, לצערי, לא לצערי, אני אומר שוב, לצערי הרב, אני, מה שאני מבין, היעד הוא לא מה שצריך להיות, היעד הוא להרחיק... אתה נורא נזהר בביקורת תמיד כלפי נתניהו. לא, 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 אני אומר את זה. כי זה מה זה, אני... אם ראש ממשלה, אנחנו 10 חודשים תכף אל תוך האירוע הזה, אין לו, הוא לא יודע מה היעד, או שהיעד שלו לא מדויק. אני לא אמרתי שלא יודע, אמרתי שאני בהחלט...
דורש מראש הממשלה ומהממשלה. הוא לא מקשיב לך. בסדר גמור, אני לא... לא, כי אתה דורש כבר את זה הרבה שבועות. אני לא האדם היחיד, וזכותו להתייעץ עם מי שהוא רוצה, ולהכניס לפורומים, את יודעת, היה פה דיון ציבורי לא מזמן, מי הוא מכניס לפורום ההתייעצות ומי לא, זאת סמכותו, בשביל זה הוא נבחר לראש ממשלה, ואני חבר כנסת... אתה סומך עליו? אני סומך על זה שהוא שוקל את השיקולים בניגוד לכל הקמפיינים למען ביטחון ישראל ומדינת ישראל, שום דבר אחר. רק על זה לפעמים יש ויכוחים, והנה אני אומר לך, גם לגבי ברצועת עזה, היעד היה צריך להיות שליטה מלאה במרחב עזה, לא רק השמדת היכולות, ולגבי חיזבאללה בוודאי היעד שנקבע בחמאס צריך להיות גם בחיזבאללה, כלומר השמדת היכולות הצבאיות השלטוניות שלך מהחיזבאללה. אם אנחנו לא יכולים לעשות את זה כרגע, ויכול להיות שזה דורש עוד זמן, והלב מתפלץ לראות את הבתים במטולה ובקריית שמונה המתפוצצים, צריך להתאזר בסבלנות, להכין את הסדק ולעשות את הדבר האמיתי, לא לעשות דבר. על תפיסת הביטחון ההיסטורית שרצנו איתה כל השנים של מדינת ישראל, מלחמה קצרה, שטח אויב, אנחנו יכולים לנהל שתי מלחמות כאלה? אנחנו ערוכים לזה גם כלכלית. כן, אז אני חושב שצריך דווקא כלכלית, זה לפי דעתי הבעיה היותר, הפחות דרמטית, יותר דרמטי זה הסדק, הסדר הכוחות, בניין הכוח בצהל, ויותר מזה תפיסות העולם. תפיסת הביטחון הקלאסית שהזכרת עכשיו, הכרעה מהירה, העברת הלחימה לשטח האויב, כל הדברים הללו התחלפו בשנים האחרונות בהגנה ובהכלה. מהכרעה והתקפה עברנו להגנה והכלה, פעם החלנו ידוי אבנים, היום אנחנו מכילים כתבמים. זה צריך לעבור מן העולם, ואני אומר לך, אם התפיסה תשתנה, זה בכוחנו, זה דורש מאיתנו הערכות, בכוחנו... אז דיברת על סדק וזה איכשהו... זה, יש לזה איזה קשר עתידי אולי, חוק הגיוס. סדק זה גם עוד חיילים שאנחנו צריכים. חוק הגיוס, לא יודעת, זה מתקדם לאן שהוא, השותפים החרדים שלכם. מבינים את... קודם כל יצאו צווים, צריך לומר, עוד לפני החוק, בהיעדר חוק או בחוק הקיים, בלי אותו פרק שעוסק בתחילת שירות שהוא בעצם פקע, יצאו צווים. וצריך לתת לצהל לעשות את התהליך הזה מול הציבור החרדי. טוב שהוציאו צווים, כי התנפלו על גלנט, כן, שהוא לא, נורא לא הוציא לא, צווים. לא, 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 התנפלו על זה שהוא פשוט הודיע בתקשורת עוד לפני שהיה דיון בוועדה, אבל זה לא משנה, כך או כך, הצבא אמר בוועדה יותר מפעם אחת, הוא עושה את המקסימום מבחינת הקפסיטי שלו, מבחינת היכולות שלו, לגייס... כמה זה חשוב? לא ניכנס עכשיו לזה, הגיוס החרדים במצב שאנחנו נמצאים בו, אסטרטגיה. קודם כל זה עניין מוסרי. לא, מעבר ל... אוקיי. ב' זה ברור שזה צורך קיומי להגדיל את הסדק. ג' צריך לומר, יש 14%, תסתכלי בנתונים של דוח מבקר המדינה, עם 17 ומשהו אחוז, זה הציבור החרדי שלא מתגייס, יש עוד 14%, זה בערך לא הרבה, לא פער גדול מכאלו שלא מתגייסים ואינם במסלול תורתו אומנותו. כל אלו צריכים לעשות את החשבון, את יודעת, ביהדות זה נכתב, בתורה זה נכתב במשפט אחד, לא תעמוד על דם רעך. זה מאוד פשוט, כל אדם צריך להצטרף למאמץ המלחמתי, זה פשוט, זה יקרה. יש פה חיץ תרבותי רב שנים, צריך לא לפרום אותו בלחיצת כפתור, זה תהליך. כן, עכשיו אנחנו ממש נשארנו מעט זמן, אם אפשר בקצרה. משפחות החטופים מגיעות, אתה רואה אותם גם בכנסת, לא יודעת אם פגשת אותם היום, ביום כזה שהם באמת מטלטלות בדאגה מאוד מאוד גדולה, מה יהיה האפקט של החיסול הזה על העסקה, או בכלל על שלמות, אתה יודע, על החיים של היקרים להם, שנמצאים שם, שלא יפגעו בהם. לא יכול לעמוד במקומם, זה ניסיון שאדם, אדם נורמלי לא יכול לעמוד. מה אתה יכול להגיד להם? הראש משתגע. אני כן יכול להגיד להם שהדרך היחידה היא צריכה לעשות בהיקף הרבה יותר גדול. הדרך היחידה האפקטיבית בעיניי להחזיר אותם, זה מה שצהל לא עושה בחודשים האחרונים, וזה לשלוט ברצועת עזה. אם היה ברור לחמאס שהעסק הזה נגמר, הסיכוי למה שאת קוראת עסקה בתנאים טובים יותר גדול. אם אנחנו ממשיכים לנהל מסע ומתן בדיוק כמו שסינואר רוצה... החיסונים לא פגעו? לא, החיסונים... הם צריכים להיות רק פשוט לא עניין סימבולי או חד פעמי. Okay. הם צריכים להיות התקפה על החמאס. אם החמאס יהיה על 4, הוא יביא את החטופים. הוא יכול, מותר לו להביא, מותר לו לעשות הודנה כשהוא על 4. כשהוא חושב שהוא משיג הישגים מדיניים, ומדינות תומכות במדינה פלסטינית, והוא שולט באוכלוסייה, והוא מגייס לוחמים כל יום אגב. לוחמים. אז אנחנו מתקשים להגיע איתו לסידור. חבר הכנסת עמית הלוי, הליכוד, תודה רבה. תודה, מזל.
עכשיו אנחנו רוצים קצת להבין לאן האזור שלנו הולך. זה ברור שהוא מתעצב מחדש, השאלה לאיזה כיוונים. שלום לדוקטור עידו זלקוביץ', ראש חטיבת לימודי המזרח התיכון במכללה האקדמית עמק יזרעאל. אחר הצהריים טובים, מזל. אז אנחנו באמת אחרי פחות מיממה, שעות שיש בהם שני חיסולים, יוצאי דופן שמראים את היכולות של מדינת ישראל, השאלה מה זה עושה ליריבים שלנו? אני חושב שהמעבר ממערכי הגנה בצפון לפעילות יזומה על בסיס מידע מודיעיני ממוקד בשתי זירות, גם בזירה הצפונית וגם בטהרן שנמצאת במרחק של כמעט 2,000 קילומטר מכאן, קצת פחות. המעבר הזה גורם לאויב לעשות חישוב מחדש ולקלקל את צעדיו. העובדה שלצהל יש את היכולות המודיעיניות לפגוע בצורה מאוד מאוד נקודתית ומדויקת במטרות איכותיות, מעידה גם על היצירתיות ועל היוזמה שעברה לצד הישראלי. כרגע האויב עושה מחדש עצירה, מנסים לבצע איזשהו reverse engineering, ללכת אחורה, לנסות להבין מאיפה הם הותקפו, כיצד ישראל מצליחה להגיע לאותו מודיעין איכותי, וזה כמובן גם יעכב את מכת התגובה שלהם, שאני מאמין שהיא תהיה בסופו של דבר גם מדודה. ההתקפה הזאת היא גם מלמדת את האויב של ישראל יש עליונות אווירית מוחלטת ויכולה להגיע לכל מקום, לכל נקודה במזרח התיכון, וזה מתווסף בסופו של יום גם להתקפה שראינו על הנמל בחודיידה, בתימן ובמקומות נוספים. צריך לזכור שאנחנו נמצאים כבר כ10 חודשים בתוך מלחמה שהיא למעשה בעלת מימד רב וזירתי, וכרגע ישראל לוקחת את היוזמה, פוגעת בעורקים מאוד מאוד חשובים של מנהיגות האויב, גם בפן הפוליטי וגם בפן הצבאי, ומצליחה לייצר לעצמה מחדש ממד שלדעתי מאוד מאוד חשוב לשים עליו את הדגש, והממד הזה הוא לא רק בעל חשיבות סמנטית, את ממד ההרתעה. בשבעה באוקטובר ההרתעה הישראלית נפגעה קשות עם הפלישה של 2,500 מחבלי נוח'בה, וכרגע ישראל לוקחת את ההרתעה ולמעשה מעבירה מסר חד לטהרן ולשותפי הבכירים שהיא לא מפחדת, לא מהססת ותפגע בהם. גם במחיר אולי של מלחמה, כי זה היה ברור, לא היה צריך להגיד את זה כל השנים האחרונות, שישראל מורתעת בעצמה ממלחמה, גם בעזה, זאת הסיבה שלא נכנסנו קרקעית כל השנים האלה, וגם בלבנון. אז אתה חושב שיש פה איזה היפוך, מגמה? אני חושב שאנחנו רואים את תחילתה של מגמה שונה. הכניסה הקרקעית גם לעזה הוכיחה לכל מקבלי ההחלטות שלישראל יש עליונות צבאית מוחלטת. בסופו של דבר המלחמה בעזה נמשכת 10 חודשים בגלל החלטה ללכת על דפה של עצירה, הוצאת כוחות, וגם בגלל, הייתי אומר, הרצון הישראלי לא לסכן את חייהם של השבויים שלנו בידי האויב. כאשר ישראל עברה לשלב התמרון העצים, אנחנו ראינו שצהל מגלה עליונות מוחלטת בכל קרב, שבר במהירות את קווי ההגנה של חמאס, ומספרי האבדות היו הרבה יותר נמוכים. כן, ממה שחזו. אז הזכרת את השבעה באוקטובר, ובאמת בשישה באוקטובר עוד היינו בסרט אחר, שתכף יש הסכם נורמליזציה עם סעודיה, ותכף האזור ייראה אחרת, ואז בא השבעה באוקטובר, וגם חלק מהשחקנים הודו שזה נועד כדי לבלום את המהלך הזה. אתה רואה אותו קורה בטווח הקרוב? בטווח הקצר צריך לבשר, אבל אני לא רואה קרני שמש שיחצו את העננה השחורה שבאמת מעפילה לאזורנו. בטווח הקצר המלחמה הזאת לא הולכת להסתיים.
אני לא רואה גם את חמאס ממהרת להגיע כל כך מהר כרגע לעסקת שבויים, שהיא אמורה להיות אחד מהסימנים שבשרו להיה לסוף. למה בעצם? כי התשה זה חלק מה... האסטרטגיה, האסטרטגיה של יחיא סנוואר. זה חלק מהותי בתוכנית המלחמה שלו. הוא לא רק עסוק בשרידותו האישית, אלא הוא עסוק בשרידות משטר חמאס ברצועת עזה, והם מבינים שברגע שלא יישאר להם ביד את הקלף האסטרטגי של החזקת החטופים, גורלם הוא חד, הוא מוות, ובלי להגיע לשם אנחנו לא מתקרבים לסיומה של המלחמה. אני חושב שגם דרך אגב, אם אנחנו דנים בצורך בנורמליזציה עם סעודיה ועם מדינות נוספות, גם בשישה באוקטובר, יום לפני אותה שבת שחורה, הנורמליזציה היא הייתה איזשהו קול שהדהד באזורנו, אבל עדיין לא... לא, אבל היא הייתה כבר על פסים אופרטיביים. הרי נתניהו היה בספטמבר באום, והייתה פגישה עם ביידן, וכבר דיברו על זה. כן, אבל המחיר... דיברו על זה, מזל, אני בהחלט מסכים איתך, אבל צריך להבין שהמחיר שהסעודים בסופו של דבר דרשו עבור המימוש... של הנורמליזציה, עבור הפיכת אותם קולות לתוכנית עבודה ממשית, זו מדינה פלסטינית, זאת הייתה הדרישה הסעודית כן, מדינה פלסטינית, כן, כלפי חוץ, זה כבר לא, אתה יודע, לא נלחמו על זה. ואחרי שבאת, כולנו יודעים איפה הנושא הזה עומד. אז אני כן רוצה, הרי אנחנו יודעים שיש את, בעיקר נגיד בעשור האחרון, עם המרוץ החימוש הגרעיני האיראני, שהאזור פחות או יותר התחלק בין הציר האיראני, לבין מדינות שהם גם החלו לקיים יחסים עם ישראל, ואני מניחה שכל השחקניות הסתכלו מי חזק, מי חלש, מי נחלש, סעודיה הסתכלה עלינו, ראתה פתאום מדינה חלשה, הסתכלה על ארצות הברית, ראתה אולי מעצמה בשקיעה. האם הדברים שקרו לאחרונה משנים משהו באופן שבו המדינות האלה, במיוחד סעודיה, מסתכלת עלינו, על ארצות הברית? השבת ההרתעה הישראלית, אני חושב, היא צורך אסטרטגי ראשון במעלה. ועצם העובדה שכרגע ישראל מראה לכל המדינות באזור, שיש לה את היכולות לפעול גם במעגלים של יותר מ-2,000 קילומטר מתל אביב, ויש לה גם את היכולת המודיעינית ואת היצירתיות לפגוע דרך אגב, במינימום נזק אגבי, במטרות איכותיות, זה סימן שישראל משיבה לעצמה מחדש, את יכולת ההרתעה, ואני חושב שבסופו של דבר, גם האמירויות, גם הסעודים, וכל מי שרואה בישראל שותף לברית הגנה אזורית, רוצה להבין שישראל היא לא רק בעלת כוח, כי הם יודעים בדיוק מהן העוצמות הצבאיות המוכרות של מדינת ישראל, אלא היא גם בעלת היכולת לקבל החלטות, להשתמש בכוח הזה בצורה מושכלת, באופן שבסופו של דבר גם מיטיב עם שותפותיה. אני חושב שלא הסעודים ולא האמירתים רוצים לראות את איראן מתקיימת בפרויקט הגרעין שלה, שהוא למעשה מפר את כל האיזון של מרוץ החימוש כאן באזור, והיכולות הללו גם יאיימו בסופו של דבר על מדינות המפרץ, וכמובן... זאת אומרת, זה מה שאתה בעצם אומר, זה מחזק את הברית של המתונים, ארצות הברית, ארצות הברית ישראל ומדינות ערב המתונות. כן, והייתי מוסיף ברשותך גם משפט, ואני חושב שגם ההתנהלות מול החזית הצפונית בסופו של דבר, היא איתות ברור לשותפותינו כאן באזור, שישראל איננה מפחדת... גם בלי להיכנס קרקעית, אתה אומר אפשר להשיג את אותו אפקט. תלוי באויב. אני חושב שבסופו של דבר, למנת לייצר הכרעה צבאית ברורה בחזית הצפונית, לא יהיה מנוס מתמרון קרקעי עצים. כן, טוב, אנחנו נסתפק בדברים האלה. תודה רבה, דוקטור עידו זלקוביץ', שהיית איתנו, ואנחנו רוצים להמשיך ולומר שלום לחבר הכנסת משה קינלי טור פז מיש עתיד. שלום. שלום, מזל. טוב, אנחנו מדברים ביום באמת גם עם הצלחה מאוד גדולה וגם עם חוסר ודאות. אנחנו לא יודעים מה יקרה הלאה אחרי שני החיסולים. איך אתה רואה את זה? אתה חבר ועדת החוץ והביטחון? קודם כל יום דרמטי, נכון. אני שמח
על כל אויב שלנו שהולך לעולמו בדרך לא טבעית. אני חושב שחלק מהשרים שמדברים על זה מתבטאים בחוסר אחריות, וגם הם קיבלו הנחיה לשתוק, ואני חושב שצריך למלא את ההנחיה הזו. אנחנו עכשיו אני חושב כמה יממות דרמטיות במלחמה הזו. יכול להיות שאנחנו נקלעים פה לאירוע גדול יותר, ואנחנו צריכים להיות ערוכים. אני יודע מבפנים שצהל נערך, עזרות הביטחון נערכות, ומצד שני אני חושב שהאויבים שלנו גילו עוד פעם, לא בפעם הראשונה, שאנחנו יודעים לעמוד על נפשנו. זה משהו, אירוע כזה הוא אירוע משקם הרתעה? חלקית. אני חושב שמאז השבעה באוקטובר אנחנו צריכים להיות צנועים לתכונה שלא היינו חזקים בה. וצריך לומר, גם כששוב האויבים שלך נפרדים מראשיהם, אתה צריך לדעת להיות חזק גם בהגנה על האזרחים שלך. יש עכשיו 115 חטופים בעזה, יש לנו גבולות ששניים מתוכם מפונים חלקית, במצב כזה אסור להתייהר. צריך לומר תודה על מה שעושים, אבל אם זה... ונאמרים גם הבוקר הזה דברים בנוגע לאפקט של החיסולים האלה על עסקת חטופים, יכול להיות שזה פוגע, יכול להיות... מה אתה חושב? אני לא רוצה לפרשן באמת שאנחנו אפילו בתוך האירוע, אולי בתחילתו. אני אומר כאן, יש לנו מחויבות אדירה להחזיר את האנשים שלנו הביתה. יש לנו מחויבות אדירה להחזיר את החטופים למשפחותיהם. יש לנו שני גבולות שבהם עשרות אלפי ישראלים מפונים. זה ראש סדר עדיפויות של מדינת ישראל, מדינה קמה כדי להגן על תושביה. זה שאנחנו בדרך יודעים להיפרע מאויבינו, ולהראות לכולם שידינו ארוכה תגיע בכל מקום, זה מצוין. ואני אומר שוב, דווקא ביום הזה... אתה גם שואל את עצמך על הפער הזה, כן. בין החיסול הדמיוני לבין השבעה באוקטובר? אני אגיד לך משהו קצת עצוב. אנחנו מדינה עם הרבה, אני בא מתחום החינוך, את יודעת, עוד לפני הביטחון, עם הרבה בינוניות ועם של מצוינות. עכשיו אנחנו צריכים לומר תודה למצוינות הזו, ולהבין איך היא משפיעה למקומות נוספים. היכולות שלנו בתחום, שוב, הפרדת ראשיהם של אויבינו, הן מרשימות מאוד, וביום הזה צריך לומר על זה תודה. אנחנו צריכים להביא את זה לעוד מקומות, להגנה, לחינוך, אפילו לבתי החולים שלנו ולרווחה שלנו. אנחנו לא מספיק טובים בזה, ואני אומר את זה שוב, זה לא קשור לקואליציה, אופוזיציה. יש לנו כמדינה המון מה לשפר, דווקא בשקרה של החיים הטובים פה בישראל. אתה יכול לעשות רגע איזה זום אאוט, אפילו על הימים האחרונים, כי קורים פה אירועים שמספיקים לא כן, יודעת, לדור. כן, נכון. נכון. ממש, כאילו זה נכון. קצת מזכיר את האינטנסיביות של נניח מלחמת העצמאות, במובן של גם כל מיני התנגשויות פנימיות, שגם נכון, אז היו. נכון. אני חושב שאנחנו בעידן של מלחמה, אין ספר ניהול למלחמות. אני צריך לזכור את זה. לכן כל הזמן אנחנו מגיבים אימפולסיבית, ולפעמים עושים טעויות גם בדרך. אני חושב שאנחנו רוצים לראות את התמונה הגדולה. מדינת ישראל נלחמת על חייה. הדבר החשוב ביותר כדי שמדינה תצליח, זה להיות מלוכדים פנימית. יש לנו אתגרים אדירים, ראינו את זה גם בימים האחרונים, כבר שכחנו מהפריצה למחנה צה"ל. איך עוזרים לזה? כי כשאני מסתכלת, אני רואה מערכת פוליטית, אני לא מדברת עליך במקרה הזה, שלא, גם קואליציה ואופוזיציה לא מתרוממת לגודל השעה במובן הזה. בוא נרגיע כולנו. כן. יהיה זמן, כן, יהיו כן. בחירות. כן. נתחרה אחד על השני אחר כך. למה זה לא, למה אתם לא מצליחים? את יודעת, בתגובה למישהו שתקף אותי בטוויטר, אז שלח מישהו מאמר שלי ממרץ שעבר, מרץ 23, ששם קראתי נגד סרבנות. מרץ 23. ואמרתי, בסוף יש לנו צבא אחד, מדינה אחת, אנחנו לא יכולים להחליף אותם. ואני חושב שבימים האחרונים גילינו, שוב, שרים, ח"כים, שרים שפורצים לבסיס, כן, שמתבטאים... טוב, לא נעשה את ההשוואות, אני לא רוצה לעשות נכון, את השוואות, נכון, אבל יש פה אסקלציה. יש פה אסקלציה. כי גם כשח"כים מצד אחר חוסמים כביש או זורקים כסם למדורה... אז יש פה אסקלציה, ואני אומר, נכון, לזרוק כסם למדורה זה גם לא טוב, ואני אומר כאן, באמת, אני חושב שיש לנו תפקיד מאוד מאוד חשוב, שהמחלוקות שבתוכנו, שהן אמיתיות, ואסור לזייף אותן. אני ישבתי אתמול בוועדת החוץ והביטחון, ליד חלק מהח"כים שפרצו למחנות צה"ל. עכשיו, אמרתי להם מה אני חושב. אבל באותו רגע אחרי זה, דנו בסקירה מודיעינית, במה קורה לנו בגבולות. זה היה בגבולות. רציני? ו... כן, זה היה רציני. ש... יש הרבה רגעים מגוחכים בוועדת החוץ והביטחון, זה היה רגע רציני. זה היה רגע רציני. אני גם רוצה לקוות שחלק מהאנשים מתחרטים. אמרתי, אני בנושא הסרבנות עקבי כבר 20 שנה מההתנתקות, וגם שנה שעברה, וכמובן השנה. אני אומר את הדברים האלה, כי באמת בליבה
אנחנו מסכימים על רוב הסוגיות. אנחנו חייבים לדעת לעבוד ביחד עם חילוקי הדעות ועם הערוצים של אלה והערוצים של אלה. כן, ויש לך איזו תובנה חדשה או מידע חדש על אופן המעצר בשדה תימן, כי גם אנחנו יודעים ש... ראש המטה של ראש אקה כבר הביא איזשהו צער עליו. כן, הייתי שם כשראש המטה אמר שהצורה שהתבטאה לא הייתה נכונה. אני רוצה לומר לך משהו על המהות. אנחנו חייבים להיות הצבא המוסרי בעולם. זה לא, אנחנו לא יכולים להתגאות בזה, אנחנו צריכים לדרוש את זה. לא, זה אין שאלה. לא, עכשיו, כמפקד בצהל, בעבר ובהווה, אני אומר לך, אני מקבל עוד ועוד עדויות על מעשים שלא מתאימים לעם היהודי ולמדינת ישראל. במה אתה עושה את זה? אז אני אומר, אתה מעביר את זה הלאה? כן, כן. מי? לגורמים המוסמכים. וממי אתה מקבל את זה? אז אני אומר לך, מבפנים, מחיילי צהל, שפונים אליי ואומרים לי, כן, הם זוכרים אותי כמגד, כסמגד, כקצין אגם של עזה. מתנהג באמות מידה. אתה יכול לתת לי דוגמה? אני אגיד לך, לצערי הרב, התופעות שנחשדים בהם כרגע, וזה רק חשדות, חיילי צהל, הם כנראה לא היחידים. יש לנו אנשים, הם המיעוט, אבל בתוכנו. ששכחו מה זה מוסר יהודי. מה למשל? ומוסר התעללות בעצירים, פגיעה בחפים מפשע. לצערי הרב, אני שומע, אתמול קיבלתי טלפון מחייל בצהל, שלאור דבריי בחוץ וביטחון, אמר לי, קינלי, אני רוצה לומר לך, יש עוד תופעות כאלה, חייבים להילחם. אוקיי, אז אתה אומר שהעברת עליו ומטפלים, אני רוצה בזמן שנשאר לנו לדבר על ועדת החוץ והביטחון, ועל חוק הגיוס. כן. וסוג של, אפשר להגיד, ויכוח שהיה לך עם... חבר הכנסת ינון אזולאי משס, או ויכוח של אוהבים, ריף של אוהבים. דיברתי מדם ליבי, דיברה שם עם שקולה, ואחר כך ינון דיבר על כך שאין מכסות ללמדי תורה, ואמרתי מהלב, אין גם מכסות להרוגים ולפצועים שלנו. ואני בתור בן אדם שלמד 7 שנים בישיבה, שמכיר בערכה של תורה, שלומד תורה גם היום, חייב לומר, אין קשר בין השניים. מותר ואפשר וצריך ללמוד תורה. אני לא חושב, אני חושב שזה היה ויכוח ענייני, אבל חייבים לזכור אחרי השבעה באוקטובר, אנחנו צריכים כל בחור ובחורה לנשק. אנחנו צריכים את האחים שלנו איתנו בשוחות. אנחנו לא נוותר על זה. פשוט כי אין לנו קיום במדינה. אנחנו בדרך לשם, אתה חושב שהח"כים החרדים מתחילים להבין? אני לא יודע לגבי הח"כים החרדים, אני יודע לגבי הציבור הישראלי, כולל הציבור החרדי. אבל בסוף זה מכניזם פוליטי שצריך. הוא מבין שמה שהיה הוא לא מה שיהיה. ואני חושב שאני קורא כאן לאחים שלי בקואליציה, אנחנו חייבים את כולם. את כולם. ניתן פטור, ספורטאים, בכוונה הבאתי את הדוגמה הזו, ספורטאים מצטיינים, מוזיקאים מצטיינים. מה, לכמה תיתן פטור? ל-1,000? נגיד, 1,000, 1,500 בשנה, זה יפה מאוד. ושוב, גם האחרים ישרתו שנה, שנתיים, ויחזרו. כמו שאני חזרתי אחרי 3 שנים בצבא ללמוד תורה. טוב, הכל עוד לפנינו. אנחנו, כמו שאמרת, בעיצומו של אירוע. כן, מגדירים את זהותנו מחדש. חבר הכנסת משה קינלי טור פז, תודה רבה. תודה. טוב, את הממש דקות האחרונות שנשארו לנו, אנחנו רוצים להקדיש למה שהולכים לציין מחר. 300 יום למלחמה. כן, 300... לחטופים שנמצאים ממש במנהרות חמאס, בשבי חמאס. אז אני אתחיל איתך, אפרת, את נמצאת פה בכנסת כל יום, את רואה את המשפחות. כן. ומדברות הרבה על אדישות ב... ימים האחרונים, בשבועות האחרונים, שכבר זה פחות מעניין ו... אז קודם כל אני צריכה להגיד ש... אני רוצה להגיד שמשפחות החטופים מגיעות לפה באמת על בסיס קבוע, כמעט על בסיס יומי, בשביל להעלות על סדר היום את המודעות של החטופים, שלבל נשכח לרגע, ובטח ובטח נבחרי הציבור שלנו, מי כרגע נמצאים בשבי חמאס. אני כן יכולה להגיד לך שהם מגיעים לדיונים, הם בדרך כלל נותנים להם את זכות הפתיחה, ממש בפתח הדברים, בתחילת הדיון, כבר משפחות החטופים... להם לדבר? כן, יכולות כבר להגיב... נגיד את זה כך, לקונן, פשוט לקונן ולדבר על מר ליבה. אבל כן יש בסוף תחושה של אדישות. יש תחושה שנבחרי ציבור כבר שמעו את המשפחות החטופים יום אחר יום, ובאיזשהו שלב הם כבר מאבדים את הרגישות הזאת, את האנושיות הזאת, למצב המתמשך. כן. גם מבחינת מה שאנחנו רואים בהתנהלות בכנסת, במליאה, בשיח עצמו, הרבה פעמים אנחנו גם רואים עימותים בין חברי כנסת למשפחות החטופים, שזה דברים שאת יודעת, יפה היה אם היו מצליחים להימנע מהם,
זה לא משהו שהצליחו עד כה, אבל החיכוך הוא לפעמים באמת לפעמים הוא בלתי נמנע, אבל לפעמים אפשר קצת יותר. יובל, כן, איך אתה צריך לומר, לא, אני צריך רק לומר שמחר זה 300 ימים, אני חושב שאם היו שואלים אותנו אחרי האלם של השבעה באוקטובר, אם נגיע ל-300 ימים האלה במצב שאנחנו נמצאים בו, אני חושב שרובנו לא היינו מאמינים שהמלחמה הזאת תימשך כל כך הרבה זמן. לא, אמרו מלחמה ארוכה. אמרו מלחמה ארוכה, אבל אף אחד לא באמת חשב. גם לא רואים את הצפי. גם לא רואים את הצפי. בכל זאת מדובר באירוע חסר תקדים. רק נאמר שמחר יש אירוע גדול בתל אביב, 300 ימים, קוראים לזה 300 ימים לאוקטובר, 300 ימים למלחמה. אז בשעה 7 יש צעדה בכיכר החטופים, בשעה 8:30 תתקיים עצרת מרכזית בכיכר החטופים, יחד עם הרבה מאוד מאומני ישראל שהתגייסו מחר להשמיע את קולם, קוראים לזה אומני ישראל עושים רעש, כשהכותרת בעצם של כל האירוע הזה, עסקה או הפקרה. כן, 300 יום. אני אוסיף שהושקע היום קרן החוסן לסיוע לחטופים ובני משפחותיהם, ומי שיעמוד בראש הקרן בהתנדבות זה הנשיא לשעבר רובי ריבלין, בשביל לסייע למשפחות להשתקם ולהתאושש מהאירוע ככל שניתן. היות ואנחנו באירוע רודף אירוע, אז נקווה שמחר יהיה שקט והאירוע הזה יוכל להתקיים. תודה רבה אפרת אביבי ויובל קרני. כאן אנחנו נפרדים, אנחנו נשוב לכאן מחר באותו המקום ובאותה השעה. מיד אחרינו החדשות עם יעקב אילון, עם כל העדכונים האחרונים, ויש הרבה להתראות.